כן. באותו לילה הלכתי להתייעץ עם החברים שלי, מה לעשות, לברוח או לא לברוח. לפני שהיה הסכם בינינו, הצמרת, אף אחד לא יברח או יצא בלי החלטה. ההחלטה היה לא לברוח. להם לא סיפרתי על הפחד שלי, כדי שהם לא ידעו. אני... ברור שאני לא רציתי לסכן אותם כל הזמן שהם ידעו מה, על הקשר שלי עם הפטיסטיקות האלה. והאיש שהיה איש קשר שלנו עם הגסטאפו, הוא הצליח לשכנע את אייכמן. שכנע את אייכמן שהוא יחזיר לי את הפספורט, שאני אכין את עלייתי לארץ, באופן רשמי. אתה לא יודע את היום אם הם ידעו או לא ידעו. אני רוצה להגיד לך, אני חושב שלא ידעו. לא יודע. הם מחסל אותך. בטח. בלי שום רחמנות. אז למה הוא התכוון, ועד מה אתה חושב? הוא התכוון לזה, אז אם הנאצים לא רצו את הקשר ההדוק של צמרת עם חוץ לארץ. לי היה פספורט, אני נסעתי כביכול בענייני עסקים, ובעצם אני מסרתי כל המן יהיו לחוץ לארץ. בית, לא היה להם נוח שיהודי הזה היה קשר עם הדויטש נציונלי באצולה הפרוסית, וזה ידעו, עם הקתולים. זה לא היה נוח להם. זה היה הסיבה. והם חשבו שאתה גם יכול לשמש אולי איש קשר בין החוגים האלה, הדויטש נציונל והאצולה והקתולים, עם גורמים בחוץ לארץ? כן, כן. והיו לך קשרים כאלה? אתה עזרת לאלה להתקשר עם חוץ לארץ? כן. זאת אומרת שזה ייתכן ש... הם חשדו בשטח הנכון. בשטח הנכון. כן. זאת אומרת שאתה היית איש קשר בין החוגים ה... ניצלתי את זה כהוגן, שהכרתי די אנשים גם בלונדון וזה וזה. ניצלתי את זה גם בשבילם. בשבילם. בטח. עכשיו אמר לה... הם עזרו לי. הם עזרו לי גם. אבל... אז ועוד אמר... זה היה סוף 37, זה היה כבר התחלת התקופה החדשה שכבר לא פחדו מחוץ לארץ. אל תשכח, ב-38 אחרי שאני יצאתי היו חוקים הרבה יותר חמורים בכל מיני מיסוי נוסף, זה היה כבר התחלת האווירה החדשה, כן? אז לא רצו, לא רצו. גם כן הזהירו אותי. מאחד החברים שלי, שהוא היה נאצי, אמר, שמע, תצא, אני יודע שיש בחנה מאמר בזה שוורצקור נגדך. השוורצקור היה עיתון ה-SS. אז קיבלתי אזהרות מכל מיני... נגדך באופן אישי. כן, כן, כן. בגלל הפעילות החצי מחתרתית שלך. כן. עכשיו אמר... אבל אני לא חושב שידעו על הקשר הזה. לא על הקשר... לא. ושזה היה סוף... חצי מחתרתית, אני מתכוון, קשרים שלך עם הגרמנים, עם גרמנים אנטי-נאצים, ונסיעות שלך לחוץ לארץ. נכון. טוב, זה סוף הפרק הצדדי. טוב, עכשיו אנחנו מסכמים פה את הפרק שנכנס לסייף, אנחנו חוזרים לדברים רגילים. כן. אני יכול לסמוך על זה שזה לא... תיכנס לסייף. טוב, בסדר. עכשיו... אני סיפרתי את זה רק מי ש... זה בשבילך, זה שייך לקומפלקס. לקומפלקס, כן? כן. עכשיו, בקומפלקס אחר, אתה אמרת שאתם עשיתם פעילויות שונות על מנת להעביר כספים לחוץ לארץ.
אומרת, יהודים באו אליך ושאלו איך... כן, כן, העברת הון. העברת הון. בטח, כן. עכשיו, אני לא מדבר על ההעברה הרשמית. לא, לא, גם אני לא. אני מדבר... אני השתמשתי בביטוי העברת הון. העברת הון. כן, כן. מה עשית אתה באותה תקופה כאיש בנק, בכדי לעזור ליהודים באמת להעביר את הונם לחוץ לארץ, באופן הייתי אומר חוקי ובאופן לא כל כך חוקי? לא, לגמרי חוקי. חוקי. לגמרי חוקי. זאת אומרת, כאן לא היו דברים בלתי חוקיים. לא. הכל לפי החוק. כן. וזה נמשך כל הזמן. כל הזמן. אבל הייתי מבין שאולי חיפשתם חורים בחוק. לא, לא. לא, לא, לא היה נחוץ. אני מסביר לך את הטכניקה. בבקשה. זה היה ב-33 עד 33. מ-33 עד סוף פעילותיי. עד 37. כן. בבקשה. כאן אני רוצה... להביא לתשומתכם של האנשים שקוראים מה שאני אומר, אולי אתה יודע, אולי לא יודע. החוקים של הגבלות תנועת מטבע זר לא היו חוקים נאצים. היו קודם. אלא זה היה בשלטון של ברונינג ב-31, בתור אחת האמצעים נגד המשבר הגדול מאוד ההתמוטטות של בנקים בגרמניה והרייס, אוסטריה שקרידן שלט בווינה וכל זה. הם... So called נוטפורטנר. נוטפורטנר, בדיוק, הנוטפורטנר של ברונינג היה 30-31, את החודש אני לא יודע, אפשר לבדוק את זה, את הגבלת העברת מטבע זר, קניית מטבע זר, מכירת מטבע זר בגרמניה. סליחה, אני מבין, סליחה, אני רק להסבר של האיש שיקרא את הרעיון איתך. הנוט פורטנום זו הוראה של הממשלה לפי סמכות מיוחדת של הנשיא שהוא הניק סמכות לרייסקנצלר להוציא חוקים בשעת חירום. כן, כן, בשעת חירום בלי לשאול את הפרלמנט. בלי לשאול את הפרלמנט או מישהו אחר. בדיוק. זה היה חוק אחר. וזה היה לפי חוקי ויימאר. כן, כן. לפי חוקי ויימאר. כן, כן. ברונינג היה חבר של הצנטרום ספרטאי, זה היה עוד בזמן, כביכול, בתקופה פרה-היסטורית של... אפילו פון פאפן היה בצנטרום. נכון, נכון. חוק שני, הרייספלוכטשטויר. מה היה הרייספלוכטשטויר? זה יותר מאוחר. לא. גם ברונינג. גם זה? כן, גם ברונינג. כל אזרח גרמני, יהודי, לא, בכלל לא יחשבו על יהודים אז, שרוצה לצאת את גרמניה צריך לשלם 25% מהונו לשלטונות המס. לא צריך. אז הוא יכול לקחת את כספו? ומה? אז הוא יכול לקחת את כספו? שהוא צריך היה לשאול את הרייסבנק רישיון, הוא קיבל רישיון לא למיליון מרקים, חצי מיליון מרקים, קיבל רישיון. מ-33, משבר היהודי, שהתחילה הגירה הגדולה של היהודים מיהודי גרמניה, כמובן היה שאלה מה לעשות כדי לעזור ליהודים לצאת אחרי תשלום של כל המיסים. בזמן ההוא, הרייסבנק עוד נתן שנה שלמה לכל אחת 1,000 לירות סטרלינג כדי לקבל את הוויזה A1 לעלייה לארץ, הקפיטליסטן ויזה. מתי? 33? כן. עד 34? עד 34, 34 כבר פחות וזה בעיה. וזה אחר כך בא... תקופה של העברה, אני לא יודע אם אמצע לדבר על העברה, לא. זה לא נחוץ. זה כתוב. עכשיו, מה הן היו אפשרויות להעביר הון יהודי או לא יהודי מגרמניה באופן לגלי? מר מקס כהן מברסלר רוצה לצאת את הארץ, בא אליי, לבנק, אומר, והנה יש לי כאן מיליון מרקים גרמנים, אני רוצה לצאת לאמסטרדם. מה אתה יכול לעשות? זה בסדר.
אתה תעשה כל ההכנות הלגליות שאתה רוצה לצאת את הארץ, אתה תבוא אליי ביום האחרון או יום לפני היום האחרון, ואני הופך את החשבון החופשי לבלוקד קארד. אתה תצא מחד לאמסטרדם ותמצא את כספך בגולדים. מה אני עשיתי? אני מכרתי את הבלוקד קארד, המיליון מרקה, שפרמרק, שפרמרק, לאמסטרדם שבנק. אמסטרדם או אלבא דברי באמסטרדם או רוטרדם שבנק. הם קנו את המרקים והשילמו לו את הגולדים. את המרקים גרמנים, מה עשו הבנק ההולנדי או השוויצרי, עם המרקים האלה הם השתמשו בזה כדי לעשות פעולות פיננסיות מסוימות, כגון השקעות בארץ ובגרמניה, לקנות מניות בבורסה, כל מיני דברים. גם, ו... גם ייצוא? זאת אומרת, לא. ו... היהודי הזה הפסיד חלק מהונו. עכשיו בא דבר חשוב מאוד. את הטבלה אתה יכול לראות בספר העברה שלי. בהתחלה היה הפסד באופן פרופורציונלי פאונד. 15%, 20%, לא יותר. רק החל מ-35 תלוי הפסדים, 50%, עד שבסוף, ב-38, הוא הפסיד 90-92% של הונו בפעולה הזו. אבל כל הזמן אני יכולתי להעביר את הונו באופן לגלי, להפוך את זה למטבע זר. למה בא, באיזה צורה בא הגידול של ההפסד? מדוע? בצד אחד, ההצע גדל, יותר יהודים רצו להפוך את כספם למטבע זר, ובצד שני, היו פחות אנשים, בנקים בחוץ לארץ, שברצונם היה להשקיע בארץ, בגרמניה. זאת אומרת שהם היו מוכרחים להשאיר את הכסף הזה בגרמניה. הם לא יוכלו לעשות מזה שום דבר, אני יכול להוציא סחורות מגרמניה בצורה הזאת. לא. לא. זה היה במסגרת העברה. זה משהו אחר, אבל בצורה הזאת לא. לא, לא, לא. עכשיו, אני בדעה שבגלל ה... עסקים הטובים של יהודים ב-33, 4, 5, היססו לדאבוננו, היססו ללכת בדרך הזו ולצאת ולקבל. הרבה הרבה, אני טוען, הרבה הרבה יהודים, בעלי עסקים, והון גדול, קטן, בינוני, החמיצו את האפשרות הלגלית הזה לצאת את הארץ. להוציא את הונם. כן. אני רוצה עכשיו לעבור... חלק ממנו. מר מיכאלי, אנחנו נפגשים היום לפעם השנייה, לאחר שאני עיינתי גם במאמר שלך על אינטריה בלונדון, פה אתה מוסר כיצד אתה המשכת בפעילות למען שחרור הכסף היהודי בגרמניה והעברתו לארץ ישראל באמצעות אותו המוסד אינטריה שהקמת. אני לפני זה קודם כל רוצה לשאול אותך האם הגרמנים היו מוכנים בכלל להסכים לפעילות או לעבודה או לקשר עם מוסד כזה בראשו עמד יהודי מגרמניה, שבעצם הם היו מעוניינים בהגירתו מגרמניה. אם בכלל ידעו שאתה עומד בראש המוסד הזה. אני לא מבין מדוע אתה רואה כאן פרובלמה מצד הגרמנים. מפני שאז, לא נשכח, הגרמנים, הנאצים,
ואני אגיע אחר כך לדוקומנטציה על שאלות ששאלו את היטלר, שאז בשנות ה-38, 39, 40, בעצם עד 41, עד האיסור שהוציאו את הנאצים להגירת יהודים בכלל, המדיניות הרשמית של הגרמנים, כולל המפלגה, היה הכל, לעשות הכל כדי לזרז את הגירת היהודים מגרמניה. ופעולות אינטריה זה אחת הפעולות הפיננסיות כדי להשיג את המטרה המרכזית הזו. שבראש חברה כזו עמדו יהודים מגרמניה, בכלל לא, כנראה אני אומר, בכלל לא הפריע לגרמנים. מי הם היו המייסדים של השאלה? היה העברה, שכל העברה היה תחת הנהלה של יהודי מגרמניה, סיגפריד מוזס זכר לברוכו, מרטין רוזנבלום היה נציג של זה בלונדון. איפה? מה? איפה? בלונדון. בלונדון. כן, שהוא היה איש הסוכנות היהודית בלונדון. וקודמי באינטריה שישב שם כמה, שירת שם כמה חדשים בתור מנהל, היה מרמן. ואחר כך אני מ-38 עד הסוף, עד 41. אז בעניין זה של יהודים גרמנים בראש מוסד או חברה כזו, לא השאלות בעיות אצל הגרמנים. וכל הפעילות של אינטריה אחרי פרוץ המלחמה, כן. כלומר אחרי 1939, אחרי פרוץ המלחמה, באוגוסט, היה, מתי פרוץ המלחמה? אוגוסט, ספטמבר 39. ספטמבר 39. כן. כלומר, התשלום של כספים בגרמניה ליהודים נצרכים, שבעצם בצורה כזאת קיבלו את הכספים מידידיהם ומחבריהם ומקרוביהם מאמריקה. נכון. והעברת הכספים האלה מאמריקה במקום שיעברו לגרמניה, העברתם לארץ ישראל. כן. האם הדבר הזה היה חוקי מבחינת החוק הגרמני? חוקי לגמרי, מפני שהיה לאינטריה ולהעברה רישיון מיוחד מהפיקוח על מטבע הזר הגרמני לעשות את הפעולות האלה. הגרמנים אישרו את זה. ישרו את זה, ודאי, אחרת אי אפשר היה לעשות את זה. מה היה הטכניקה? יהודי מארצות הברית רצה לשלוח כסף לקרובו בגרמניה, במקום לשלוח לו דולרים, הוא שלח את הדולרים לאינטריה, אינטריה העביר את הדולרים לארץ ישראל בצורת לירות פלסטיניות ונתן הוראות לפלסטינה טרויהן גזלשה בברלין, נא לשלם למר חיים זה וזה וזה סום כסף כזה למרקים גרמנים בפקודת דודו כך וכך בארצות הברית. לעניין הזה, לפני הקמת אינטריה, ולפני שאינטריה יכולה לפעול, היה צורך לרישיון ואישור משני גופים. אחד, גרמניה, דהיינו הפיקוח למטבע הזר הגרמני, והגוף השני... זה היה וירצ'פס מיניסטריום? זה היה רייסבנק, רייסבנק ווירצ'פטסמיניסטריום. ושם ישבו נאצים? או ישבו הייתי אומר נאצים חדשים? זאת שאלה די מעניינת, מי שחשוב. בוודאי זה מעניין, בוודאי זה מעניין. אז זה אתה יכול לשמוע from the horse's mouth. בבקשה.
מי ישב שם? שאני ניהלתי לא כל המסע ותן, אבל העסק היומיומי כל עוד שהייתי בגרמניה. מניסיוני אני יכול להגיד שרוב הפקידות הגבוהה ברייכסבנק לא היו נאצים. הם היו דויטש נציונל לאומנים, אבל לא נאצים. שחט פיבל? שחט פיבל. שחט לותר. לותר. וגם הפקידות המנהלים לא היו נאצים. ואיתם היו לי בכל אופן יחסים מצוינים. מצוינים. אני יכול אולי כאן להוסיף קצת סיפור אישי. עד כדי כך יחסים ציבוריים. שימים ספורים לפני עלייתי לארצה, ב-56 למרץ, אני הלכתי ל-1938. הלכתי כמובן לרייכסבנק כדי להיפרד מהם, להגיד שלום, להתראות. לאן אתה הולך? לארץ ישראל. אז שאל אותי אחד, איך אתה נוסע? אמרתי, אני נוסע, אני אגיד לך, כמובן דרך טריאסט, אבל לפני זה אני עובר בווינה. הוא אומר, מדוע? שלא, אף פעם לא הייתי בווינה, אני משתמר בהזדמנות כמה ימים בווינה. ללכת לאופרה הזה, אז הוא אומר, ידידי, אני מכיר ווינה היטב, מזג האוויר שם עכשיו רע מאוד. אתה מבין אותי? כמובן אני הבנתי אותו. מיד רצתי למזרת הנסיעות והחלפתי את הטיקט שלי לא דרך וינה אלא דרך באזל. כשאני עברתי את הגבול באזל בבוקר בציריך, אני קורא את העיתון. אנשלוס. בלילה 11 למרץ, כשאני עברתי לבאזל, היטלר רצה הוא, בלי שום ספק, ידע מזה. הוא הציל את חיי. האיש הזה הציל את חיי. אתה לא יודע מה שמו. כן. מה שמו? גודל. ואחרי המלחמה... גודל. שנים, אני ניסיתי למצוא אותו. הייתי מוכן להזמין אותו הנה, אבל אף אחד לא ידע מה קרה לו. אז זה דוגמה של יחסים עם פקידים שלא היו נאצים, אפילו אלי הכרתי אותם עם האמבלם הנאצי ולא היו ברייכסבנק, ברייכסוורטשאפט מיניסטריום, בפיקוח על המטבע הזר. אל תשכח, יום יום היה לי מגע איתם, בתוך תפקידי, בתור פקיד צמרת בבנק ארנהולד בליינשפרדר. אז זו התשובה. נשאלת השאלה באמת, האם בעצם היא אותם לא נאצים השפיע עליהם להסכים להסדר שהוא בכל זאת היה הסדר שהיהודים יוכלו ליהנות ממנו? בלי שום ספק. בלי שום ספק. כי הנאצים, הגרמנים יוכלו בעצם, במיוחד אחרי פרוץ המלחמה, פשוט להחרים את הכסף היהודי הזה ונגמר. נכון. למה הם לא עשו את זה? לא עשו זאת. למה? לא עשו זאת מפני שאז עוד אחרי פרוץ המלחמה, כנראה, אני אומר, משאין דוקומנטציה לזה, כן. נמשך הקף של היטלר לעשות הכל כדי לתת להם להגיע. עד 41 שהיה סטופ, כן, ידוע. כן. זאת אומרת שאתה חושב שהאפשרות של פעולת אינדריה נובעת בעצם מן הרצון הגרמני לתת ליהודים להגר פחות או יותר באופן חוקי. בהחלט. אבל איך הם יוכלו להגר ב-39-41 כאשר הגבולות היו סגורים? עלייה בית. עלייה בית. אל תשכח שיש לנו דוקומנטים שהגרמנים, כולל מזרת אייכמן בווינה, עשו הכל כדי לזרז את הגירת יהודים דרך עלייה בית. אנחנו יודעים את זה. ב-40. כן, ב-39, ב-40, בטח. וזו הסיבה. כן. עכשיו, רגע אחד. אני אמרתי, יש שני גורמים. אחד הגורם הגרמני,
כן. שאנחנו רפרף אנחנו עברנו את זה, אבל היה גורם שני, בינלאומי. המשבר הפיננסי הגדול הגרמני בשנת 31, שהביא למורטוריום, לתשלומים הבעזר, לחיסול החובות הגדולות לבנקים בסיטרינג בינלאומי. דחיית, כן, כן. היה, קודם כל היה מורטוריום. בכלל לא תשלום. עד שהוקם ה-Still Stand Committee, Still Hold the Commission, הבינלאומי, אנגלי, צרפתי, אמריקאי, עם מרכז בלונדון, שהם הסכימו לדחיית תשלומים, הסדר תשלומים של גרמניה לחיסול חובות בחוץ לארץ, בתנאי של הקמת פיקוח מטבע זר חמור בגרמניה, וכך עשו. זה מופיע במאמר שלך. כן. בתקופת פרינינג. מה? בתקופת פרינינג. זה היה בתקופת פרינינג, נכון? אחת הדרכים היה הקמת של כל מיני צורות של מרקים. blocked accounts, שפרמרק, אוסוונדר שפרמרק, שהיה אחר כך שיחק תפקיד חשוב מאוד בירידת יהודי גרמניה, רגיסטרמרק. מה היה רגיסטרמרק? רגיסטרמרק היה אחת הצורות של מרקים שונים, קשרים לפעולות מסוימות. למשל, לתשלומים בתוך גרמניה, מתוך רגיסטרמרק. רגיסטרמרק היו מרקים רגיסטריישן של בנקים בחוץ לארץ, לפעולות של השקעות מחדש בתוך גרמניה. עכשיו. סליחה, לתרגום לעברית. לא, אני צריך... עברית. תן לי... בבקשה. אחת הפעולות אפשריות לשימוש של רגיסטרמרק היה גם כן תשלומי תמיכה, support, תמיכה בתוך גרמניה. שוב, לדוגמה, לאנגלי פלוני אלמוני יש ידיד בגרמניה, הוא רוצה לתת לו מתנה, עזרה, במקום לשלוח לו את הסטרלינג, הוא משלם את הסטרלינג לסטילהלט בנקן בסיטי, והבנק בסיטי נותן פקודה לשלם לידיד בגרמניה את המרקים מתוך החשבון הרגיסטר מרק של הבנק הזה בגרמניה. זה כמו אינטריגה. רגע, נכון. זה היה המצב עד הקמת אינטריגה. אינטריגה היה רצה לעשות אותו הדבר עם כסף יהודי. ולכן הם היו צריכים לשאול את השטילהלט קומיסיון, שטילהלט בנקים, אתם מתעסקים בסכומים עצומים, תן לנו ליהודים מה זה יכול להיות סכומים באופן פרופורציונלי קטנים, תן לנו חלק של העסק שלכם. זאת אומרת שיהודי שרוצה לשלוח תמיכה לא יקנה רגיסטרמרק, אלא אינטריה מרק, חברה מרק. הם הסכים מתוך נימוקים הומניים. סליחה, מי זה הם? The Big Five? היה ביניהם ה-Big Five. הבנקים הגדולים של אנגליה, מידלנד בנק. כן, כן. כל הבנקים שהם סבלו מהמורטוריום הגרמנים, זאת אומרת שמקודם הם או לקוחותיהם נתנו הלוואות לגרמניה. נתנו הלוואות, זאת אומרת בתקופת מילר. שגרמנים לא יכולים להחזיר. זאת אומרת, אלה הלוואות נתנו בתקופת מילר. כן. בתקופה של לפני ברונינג. כן, בתקופת מילר. החל משטרזמן, הייתי אומר. בתקופת הפריחה הכלכלית הגרמנית לפני המשבר. בדיוק. אז עכשיו זה ברור. ברור לגמרי. אינטריה מרק היה חיל קטן של רגיסטרמרק, עם רישיון, עם האישור של שני הגופים,
הבנקאות הבינלאומית והרייסבנק והדויטשה וסמר. ואינטריה היה המרכז העולמי, שאני ישבתי שם, מדוע ביקשו ממני לעשות את זה, מפני שאני הייתי קודם שנים בסיטי אוף לונדון ובפריז, אני ידעתי שפות, היו לי קשרים עם בנקאים, אני הכרתי אותם בצד אחד, בצד שני אני הכרתי את טבע הצד הגמני. אבל אם זה הגעת מארץ ישראל? כן. קודם עלית ארצה, כן. ואחרי כן נשלחת מפה. נשלחתי מכאן, בעצם זה סיפור ארוך לדברים אחרים בלונדון. כשהגעתי בלונדון, נתברר שדוקטור מוזס שלח לי טלגרמות לבודפסט, לוורשה, שאיפה אתה, מי שהמנהל הקודם נתן נוטס שהוא רוצה לצאת, הוא צריך היה. אז ימים ספורים אחרי שהגעתי ללונדון, מיד אני התחלתי כבר את עבודתי אצל אינטריה. מי שלח אותך ללונדון? ללונדון, אני אגיד לך, זה היה שוב קשור עם אשתי קצת. אשתי הייתה מייסדת עליית הנוער בברלין, ואחרי